המפגשים האלה זה בשבילי קצת לצאת מהקופסה, אני בדרך כלל לא עושה את המפגשים האלה, יותר מתרכז בחומרי גלם, אז שחיים הביא את היוזמה ואמר בואו נעשה מפגש ונזמין את האנשים, אמרתי למה לא לעשות קצת משהו שונה ולהיפגש עם האנשים, לעשות מפגש. אני כן הולך למפגשים בתחום של הבירה, ואני חייב להגיד שבמפגשים האלה למדתי המון, אין כמו מפגש בין אנשים בשביל להעיף לך את הראש וללמוד דברים ולעשות, לקחת את הראש לכיוונים חדשים. זה מאוד מאוד לימד אותי בתחום של הבירה, ואמרתי למה לא גם לעשות מפגש בתחום של הזיקוק, זה יכול להיות כיף. אז תודה שבאתם. ששאלתי, שדיברנו אני וחיים מה כדאי לעשות בהרצאה של הבירה, הוא אמר לי תעשה משהו פשוט, וחשבתי על זה ואמרתי זה נראה לי פשוט מדי להגיד שמוסיפים רכז למים ויוצא מזה בירה, זה בכל זאת זה פשטני, ובירה נהייתה חלק פה מהחיים שלי וחלק מהעבודה שלי. אז כן בחרתי לעשות מצגת על בירה שהיא הכנת בירה מגרעינים בלבד, וקצת לדבר על לטת ומה זה תהליך של ההרתקה ברמה קצת יותר עמוקה. אבל בכל זאת אנחנו רק ניגע בזה, אנחנו לא עכשיו נעשה הרצאה מפורטת, אלא נסתכל קצת על איך עושים לטת ומה זה בירה בעצם. מה זה בירה? משקיע אלכוהולי שבדרך כלל עושים אותו מלטת שעורה, אבל לא רק. למה בעצם משתמשים בשעורה? כמה סיבות. קודם כל, השעורה יש קליפה שזה חשוב לתהליך של הבישול. הקליפה היא נפרדת מהאגרים וזה מסייע בעצם בבישול לסנן את המרק הזה של הבירה שהוא נקרא תירוש, בשביל בעצם לנקות את הבירה. דבר שני, הטעם של הלטת השעורה הוא בשרני, הוא נותן תוצאה הרבה יותר מעניינת מדגנים אחרים שאין להם טעם בכלל, כמו אורז התירס או חיטה. הוא יותר בשרני, יותר מעניין ויותר נותן תוצאה שהיא מעניינת לשתות. המיצוי שדרכו עושים את הבירה, בעצם פה יש עולם שלם של כימיה, שמי שהוא בא להכין פעם ראשונה בירה, אז בעצם הכימיה הזאת היא לא קיימת. אומרים לו, יש לך רכז, אתה לוקח את זה, אתה מוסיף את זה למים, ובעצם כל עבודה נעשתה. והעולם הזה הוא כן קיים, למי שעושה בירה מגרעינים בלבד, הוא קיים גם בתחום של הוויסקי, ופה יש עולם שלם של כימיה, של אנזימים, של עמילנים, של סוכרים, שבעצם יש אינסוף משחקים ומורכבות שכמו בביולוגיה, כמו בכימיה, היא אף פעם לא נגמרת. הקשות, שאי אפשר לעשות בירה ללא קשות, זה ההגדרות, אבל לא תמיד השתמשו בקשות בבירה. היה פעם לפני שהקשות נכנס לעולם של הבירה, דבר שנקרא גרוט, שזה פשוט תערובת של תבלינים, כמו שעושים אלכוהול ששמים שם בג'ין, ערער וכל מיני תבלינים, קליפות וכדומה, היו מתבלינים את הבירה בכל מיני תבלינים. התחילו להשתמש בקשות באופן בלעדי בבירה, בגלל שפשוט גילו שהחיידקים לא אוהבים קשות, וזה מעכב את הגדילה שלהם. זה פשוט חומר משמר טבעי. חוץ מזה, גם הקשות היום היא אחד התחומים שהכי מחדשים בו בבירה, שיוצאים זנים עם ארומות מעניינות, אקזוטיות, פרחוניות של כל מיני פירות אקזוטיים, ואפשר להגיע לטעמים מקוריים מעניינים בבירה. זה עם הקשות. וכמובן השמרים. שמרים זה בכלל ביולוגיה ובכלל הייטק. רוב השמרים שהם משתמשים בהם בבירה זה שמר סחרומיציס, שהוא שמר הלחם, שגם שמר היין, שקשה לתאר את החיים שלנו בעולם המודרני בלי השמר הזה, כי הוא פשוט אחראי לבירה וליין וללחם. אפרופו לחם, יש גם ויכוח מקדם למה, הלחם או הבירה. וגם בנוסף, מאוד חשוב לגבי השמרים, שחוץ מלהציס את הבירה ולעשות, לקחת את הסוכרים שיש בתירוש ולהפוך אותם לאלכוהול, הם גם מייצרים חומרי טעם בכמות קטנה, אבל חשובה מאוד.
זאת אומרת שאם אני רוצה לדוגמה לעשות בירה בסגנון האנגלי, אני כדאי לי לקחת שמרים שהם אנגליים, כי הם יפיקו חומרים שנקראים אסטרים, שהם פירותיים, שאני רוצה אותם בבירה. למשל, איזה סוגי שמרים? בשמרים יבשים זה למשל 04, האנגלי שייל. יוסף, אבל שאלות בסוף. לא, כבר עברת משהו. אין בעיה, בסדר. וסוף התהליך של הבירה, שפה יש איזשהו נגיעה על התהליך, זה הבשלה והתאזנות. הבשלה זה בעצם אומר שאני מציס את הבירה היושבת, חוץ מהתהליך הישר, שזה פשוט השמרים שאוכלים את הסוכר ומפרקים אותו לאלכוהול, שזה רובנו יודעים, הם מייצרים חומרים נוספים, שחלקם אנחנו לא רוצים בבירה, חומרים שיכולים לתת טעמי לוואי, אם זה נגיד אצטיל אלדהיד, תפוח ירוק, או דיאצטיל, שזה ארומה של חמאה, שאנחנו רוצים לתת לשמרים אפשרות למחזר אותם. אז זה חלק מתהליך התסיסה שעושים במבשלה. ובחרתי בהרצאה הזאת קצת לדבר על לטל, ובתחום של הלטת, לדבר על משהו, פרמטר אחד בלטת, ברמה קצת יותר מעמיקה, ותכף נגיע לזה. אז מה זה בעצם לטת? לטת, הסכים שאני אומר לטת, זה יכול גם, אנשים יכולים להבין שאני מתכוון לרכז לטת, אבל לטת בהרצאה הזאת זה קודם כל הגרעינים, שאחרי זה מאבדים אותם בנוסף לרכז. מה זה בעצם לטת? מהי הלטתה, יותר נכון? אז תהליך מבוקר של הנבטה. אז מה בעצם העניין שהוא מבוקר? שלוקחים את הגרעינים ומשרים אותם במים, ואז אנחנו סוג של מרמים את הנבט וגורם לו להתחיל להתעורר. כשהנבט הוא בסביבה מימית, הוא בעצם חושב שנטעו אותו באדמה, והוא מתחיל לצמוח ולהצמיח את השורשות. מה קורה בתהליך ההלטתה? אז כמו שדיברתי, דיברתי על מים, אז בעצם יש לנו כמה פרמטרים של לחות, של טמפרטורה ושל זמן. ובעצם מה שעושים בתהליך ההלטתה זה הרטבה ולהגיע לאחוז לחות מסוים, ביחד עם הפסקות של אוויר. גילו שהגרעינים שיוצאים הם יוצאים במצב פיזי יותר טוב מאשר לשמור אותם כל הזמן במים. וזמן. והדבר שנותן לנו בסוף תהליך הלטתה זה חומר גלם שהוא מוכן לעיבוד נוסף. התהליך שהמלטתה מתחילה אותו בבית של המלטתה, בעצם הבשלן הוא מסיים אותו בסוף, שזה בבישול, שהוא מסיים לפרק את העמילנים לסוכרים. אז יש לנו לטת שהוא יותר מתאים לתעשיית הבירה, לתעשיית הזיקוק והמזון. יש את האנזים, נכון? בהלטתה. עכשיו אנחנו מגיעים קצת יותר להלטתה. אז ההלטתה מתחילה בכך שהגרעינים מגיעים אחרי שהם עוברים ניקיון לבית של המלטית, ופשוט משרים אותם במים במשך יומיים. כמו שאמרתי, הדבר הזה בעצם גורם לנבט שנמצא בגרעין להתחיל לחשוב שבעצם נטעו אותו באדמה ולהתחיל לצמוח. אחרי יומיים של טבילה במים, יש לנו את ההנבטה, השורשון יוצא החוצה. פה אפשר לראות אותו בקטן, ובעצם זה תהליך הנביטה. מה קורה פה? הנבט, יש אנזימים שמשתחררים, יש תהליך כימי שאנחנו תכף ניגע בו, והנבט הוא בעצם מתחיל לפרק חומר התשמורת העמילני, שזה בעצם מאגר האנרגיה שלו, כי הוא מוציא אנרגיה בגדילה, והוא מתחיל לנבוט ולהצמיח את השורש ולגדול. לאחר ההנבטה, שאמרתי שעושים הפסקות בין מים לאוויר, אנחנו מגיעים בסוף לייבוש וכליה, כדי להגיע כמובן לאחוז לחות קבוע. אנחנו לא רוצים גרעינים שהם רטובים, אלא רוצים אחוז לחות נמוך, כדי להבטיח את החיים הדף לגרעינים. וגם בכליה יש ריאקציית מייר שמייצרת חומרי טעם, ובגלל זה הלטת יש לו ריח פשוט של אגוזים, יש לו ריח
זאת אומרת, הריאקציה הזאת יוצרת חומרי טעם וריח, והוא, יש לו ארומה מאוד טובה, אגוזית כזאת. כל התהליך הזה לוקח כעשרה ימים. פה אנחנו יכולים לראות את התהליך שהתחלתי לגעת בו, שזה הנפיתה. יש לנו ככה. פה אנחנו רואים את הגרעין בהתחלה, שהחלק שמעניין אותנו זה הנבט. שהנבט בעצם הוא מושרה במים, יש השתחררות של חומצה שנקראת, שהיא בעצם הורמון, שמתחיל תהליכי גדילה ופירוק. החומצה GA. החומצה הזאת גורמת לשינוי בקליפה של הגרעין. ומהקליפה של הגרעין יוצאים אנזימים, המילה הזאת. מי שאופה לחם, לדוגמה, מכיר את המושג המילה הזאת, שהם מושגים שגורים בתחום של האפייה, לדוגמה בקמח תופח, והמילה הזאת, מה שהם בעצם עושות, כאן נמצא חומר התשמורת העמילנים, האנדוספרם, שהוא עמילנים יותר מורכבים. הנבט מתחיל לצמוח, כאן רואים שהוא ממש מוציא שורשים ומתחיל לצמוח, ובשביל לעשות את זה הוא צריך אנרגיה. האנזימים מפרקים את חומר התשמורת העמילנים, מהעמילנים יותר מורכבים לעמילנים פחות מורכבים לסוכרים, וככה בעצם הנבט מקבל את האנרגיה שלו בשביל לצמוח. פה אני לא הולך להסביר את כל המושגים האלה, אני רק רוצה לראות, להראות דבר אחד שהוא מרים בתמונה הזאת טוב, זה העניין של המולקולות של העמילן. כאן רואים את זה בתור גושים, שזה העמילן שהוא עדיין לא התחיל לעבור פירוק, וכאן זה האנזימים מתחילים לעבוד על העמילן הזה שהוא יותר מפורק, ובעצם להתחיל לפרק אותו, וזה מה מה שקורה בתהליך הנביטה. ורואים בתמונה הזאת את את גושי המילן בצורה מאוד יפה. זהו, זה היה החלק של הלטת, ועכשיו אני בחרתי לתת לכם רק דבר אחד בנושא של הלטת, שזה החלבון. בחרתי לדבר קצת על חלבון. עכשיו, הכובע שאני שם על עצמי כביכול, זה נגיד שאני ברו מאסטר במבשלה, ואני צריך לקנות לטת. איזה לטת כדאי לי לקנות? אז חוץ מהעניין של המחיר כמובן, שזה ברור, בוא נגיד שיש לי כמה לטתים שהם אותו מחיר, איזה לטת כדאי לי לקנות? ומה אני, שאני מסתכל על הדף של האנליזה, מה אני צריך לשים לב בחלבון? אז קודם כל, מה החלבון עושה? החלבון הוא אחראי לראש קצף, הוא מרקם בתחושת כאב. אחראי לתהליך ההלקטה, כי האנזימים המקור שלהם הוא חלבונים. והוא מדד לרמת ההלקטה, ככל שיש חלבונים יותר מסיסים, ככה זה נקרא שהלטת הוא יותר עובר מודיפיקציה, שהמודיפיקציה קורית בתהליך ההלקטה. ובנוסף, התרכובות החלבוניות הן גם משמשות לתזונה של השמרים, שזה נקרא חומצות אמין חופשיות. זאת אומרת, נגיד לצורך העניין שוויינה יצא יותר אלכוהולי מאשר מיוניק. מה שיש יותר סוכרים, אז יותר פוטנציאל סוכרי, יותר אלכוהול. זה בעיקרון... מה שיש יותר סוכרים כמובן יש יותר אלכוהול. מה שקלוי לטעם, בגדול הוויינה זה לטת שהוא מכיל יותר דקסטרינים, שדקסטרינים זה סוכרים שהם לא זמינים עבור השמרים והם נשארים בגוף של הבירה, וזה בעצם המטרה של הלטת דקסטרין, של הלטת ויאנה. אז הוא יוצא יותר מתוק. לאו דווקא מתוק, זה תורם לגוף ולראש קצף. זה התפקיד של הלטת. יש כן? דיברת על טעמי לוואי ומשהו עם תפוח ירוק בשמרים, אתה יכול להרחיב על זה טיפה? כן, בעיקרון יש חומרים שהשמרים מייצרים, שנתתי דוגמה לטעם לוואי שהוא חמתי, מחומר שנקרא דיאציטיל, שהוא נוצר בטמפרטורה תסיסה, הוא כן מיוצר בצורה טבעית על ידי השמרים,
ויש דבר בציסה שנקרא מנוחת דיאציטיל, שזה בעצם לגרום לשברים למחזר את החומר הזה, שהוא רצוי רק בסגנונות מסוימים. בסגנונות שהוא לא רצוי, אנחנו עושים דבר שנקרא מנוחת דיאציטיל, מעלים את הטמפרטורה לכמה מעלות, ובעצם השברים לוקחים את החומר הזה, וממחזרים אותו, ומפרקים אותו. לדוגמה. קיים דבר כזה? קיים דבר כזה. יש גם מבשלות וגם מסתקות שעושים שימוש חלקי כזה או אחר בסעורה ישראלית. זה לא סעורה שהיא במיוחד ללטת. מבחינת המבשלה יש עם זה בעיות, כי זה בעצם מביא לחוסר אחידות. זה לא אחיד כמו לטת שיש לו רמת חלבון מסוימת ורמת אנזים מסוים, זה יתפקד בצורה פחות טובה במבשלה, אבל כמובן הם יכולים לעשות את השיקול של מה שהם מקבלים לעומת מה שהם משלמים. זה פחות טוב מלטת, אבל בהחלט. אולי, אני חושב על לעשות איזשהו ריסקי, זה מה שהייתי שם, הוא הסתר לי. אני יודע, אני מכיר אותו. אני אומר, הם משתמשים בסעורה ישראלית, הדבר הזה נובע פשוט מרצון לחסוך. זה מתפקד פחות טוב מלטת, אבל יש עניין של מחיר, ומה שאתה מקבל מחיר. מה עושים? בירה או ויסקי? אני עושה יוקונזל של סעורה, הוא טוב לבירה או ויסקי. והזנים שנמצאים בארץ הם לא טובים. ואני יכול להגיד שעכשיו יש כמה מושבים שמנסים לגדל עבור מסקקה מסוימת בארץ זן שיתאים. עד עכשיו הם לא הצליחו. גם הכמויות שיש הן זניחות. לא, צריך פתח שדות מטורפים. רק שתקבלו סדר גודל, רק שלנו הוא מוכר 250 אלף טון לטף בשנה. מי מוכר? רשף, הבן שלך? הלוואי, הספק שלנו. רשף. אבא, בהתחלה החליחה את הנושא הכימיה בתהליך. עכשיו, ברור לי שזה עולם. הדבר הזה, אבל אם אתה יכול בקטנה להסביר מה המשמעות של הדבר הזה בתהליך ההמתתה או בבירה? או בבישול? בתהליך ההמתתה. אז בגרעין של הסעורה שאני הראיתי, קודם כל יש עניין של הורמון אלא המלטתה משחקת, אבל ההרצאה של היום, מה שאני בחרתי להביא זה חשיבה של מישהו שעובד שם במבשלה, שהוא רוצה לקנות לטת והוא מקבל תעודת איכות של הלטת, ואז הוא בעצם הוא יכול להבין קצת יותר על הפרמטרים השונים. הוא יכול לבחור איזה לטת הוא קונה, כמובן שזה יכול. קודם כל זה צריך להתאים לסגנון של הבירה שהוא עושה. אבל זה היה כיוון החשיבה שאני רציתי להגיד, לדבר על המרצה. רשב, אני עושה בירה, ואני רוצה להבין, אני עושה בירה הרבה פעמים רק מלטת בסיס, רוב הפעמים. מצוין. אני רוצה להבין את ההבדל מבחינתך, מה ההבדל בין לטת בסיס אחת ללטת בסיס השנייה, מבחינת הטעמים ואחוזי האלכוהול. בוא נתחיל נגיד את זה. אם אתה מחפש את הלטת הכי ניטרלי, והכי סוכרי זה פילסנר, בבירה. מה זה אומר ניטרלי? זה אומר שהכלייה שלו היא הכי מינימלית. הוא לא עובר כלייה כמו לטפים אחרים, נגיד פיילל וויינה. תפתח קד, תפתח סק של ויינה, תטריח ריח שהוא יותר רגוזי, יותר קלול. אז הוא עובר רק ייבוש, לעצור את תהליך הנביטה, להגיע לאחוז לחות קבוע. רק ייבוש ולא כלייה וייבוש. כן. אז אם אתה שואל מה הלטת הכי ניטרלי, והכי סוכרי זה פילסנר. סליחה, בגלל זה כי ויינה יוצא בירה קצת יותר קהה. היא יותר קהה מהפילסנר, אבל היא יותר, קצת יותר קהה מהפילסנר. ופחות אלכוהולית. פחות אלכוהולית. זאת אומרת שאם אני רוצה את הבירה הכי אלכוהולית, מלטת בסיס בלבד, זה פילסנר. בפוטנציאל הסוכרי הכי גבוה, אפשר להגיד. אוקיי. מעניין. תודה לכם, ועכשיו חיים יאמר את דברו.